חזרתם מהמשחק? כן. לא להגיד מה שאתם מרגישים. תנו לצאת, תנו לצאת. גם אנחנו לא עכשיו. כמעט קודם הדקות. לא עם המשחק? הגבוה הראשון, קיבלתי קודם אותו ביחד עם אז יש לך פה בלי אז בבקשה ממך, אני לא יודע מה התפקיד שלך, אני מתאר לעצמי שאתה מביא להם את היעניק. אז בבקשה, גם אני יודע. לא, הכל טוב, הכל טוב. ג'יל, ג'יל! משפט אחד. משפט אחד תעזוב אותו. תודה. If you stood and had someone else, אני יכול לספר לך מה שאתה רוצה. סליחה. סיפור של מכבי. שאלו אותי חיפשתי לכם, אני רוצה להגיד שלום לחבר שלי, בואי. הנה החבר שלי פה, אני רוצה להגיד לו שלום. אהלן, חבר, תגיד רק משהו, בבקשה. בוא, שהילד זה לשם. ילד, נסעת עם אבא, מה שלך? בסיקן, זה אני לא... קטן. שום דבר. עוד מכבי? שחר בן שחרית, אוהד מכבי תל אביב. שחר, לא תלכו לשם. כשאתה מדבר איתו, אתה מדבר עליו, תסתכל עליו. שחר בן שחרית, אוהד מכבי, ספר לנו מה קרה אתמול אחרי המשחק. כן, אז ככה, יצאנו מהאצטדיון לכיוון המלונות, כל הישראלים קבוצה אחת. בשלב מסוים התפתחנו, כל אחד למלון שלו. כולם קבוצות של 12-10, סדרות, דפקנו על החלונות והחלונות, אין הבטחה, אין משטרה. אבל אני חושב ששעה 12, בושה. אני רוצה חבר'ה, אני רוצה אותו בלייב. שתדבר איתם, אתה רוצה אותם בלייב. חבר'ה, יש פה איתו בלייב עם עדות חזקה. כמה זמן להחזיק אותו? מהר, שבת. ג'יל! לא תשים כשאתה רוצה אבל. תספיק לקחת. סליחה, אתה מדבר אנגלית גם? יש לנו שם מצלמה באנגלית לרויטרס, אפשר לעשות לך רעיון קטן? הנה שם, הבחורה. אנחנו 30 שניות. ג'יל! זה עדות ממש חזקה, זה אוהד ממש חזק.
אבי, טוב לראות אותך. שלום, תבוא תשאל עליי, אם אני פה אני אשתה קצת. אתה קבוצה. לא ראיתי. מה? רוצים אותך? בארבע. בארבע? אנחנו מחכים לך שם 30 שנה, בסדר? אחרי שאתה מסיים? נוכל לראיין אותו בינתיים, או שאתה רוצה לך? כן, אני צריך אותו עוד 4 דקות. אני לא אגיד סיטואציה. דקה אחי, אנחנו 3 דקות אנחנו בלייב. לא ראיתי, רציתי לבד בראש. בוא תיכנס בפריצה. זה הכי ארצי. ברור, ברור. הבניים שלי ציינו אותנו, הדברות האלה. עכשיו תצמדו קצת יותר לתאילנדי. הם לא רוצים שאני אביא סיבה, זה אין לי. אני שומעת, אתה לא רוצה שאני אביא סיבה. כמה? הלילה לפני המשחק, הלילה 150 ליסטרים, שחורות הפידאיות וקשים. אללהו אכבר, אין גאון, מדינת ישראל. אתה יודע, זה פחד, אין לך שם. השחור מסתכל עליך ככה עליו ועושה לך, מה, אני לא יודע מה עושה. אפשר להרחיק קצת על זה? תודה. בוא תקשיב. שומע? הוא גם מחובר, האוהד מחובר. בסדר גמור, תודה. מי מגיש? בסדר. שחר בן שטרית. שחר בן שטרית. כן, אחי, לא. כן, אחי. אבל לא, לא? סודרי, המלך. באת היום לבוש בארדמן, אוהד מכבי. עדיין בשוק קצת ממה שעשינו עכשיו. בן שטרית. בן שטרית. מי מגיש? שחר, כן. מי מגיש עכשיו? בלי. אני אקרא
אני אבקר אותך פשוט. לא, כי אני חוזרת להם. לא שומעים כלום עכשיו, נכון סודרי? אחי, קצת לשם. כי אני צריך להסתובב וזה. סעדו, צריך לתקתק לשחרר אותו מחזור. אני יודעת שאלה למציאה פתאום. אז אני ביקשתי אמרתי נראה לי אני כבר אז אם רוב המפקדה אני לא מאמין איזה כיף לראות איזה מצורע יאללה בוא רגע מיכל יודעת? לא יודעת אמרתי גם מיכל לא לפתוח טלוויזיה. למה לא לפתוח? לא בטלוויזיה. חלוקה. אני בודק את הלוח של התקשורת. איזה חתונה הייתה לה. הגעתם מהר? מאמסטרדם, בעצם למעלה מ1,000 מושבים שהם מוציאים הטיסה הרביעית יוצא בשעה 3:40 בלילה שעון אמסטרדם בלילה בשבת עם ההמראה בפעם השנייה מאז תחילת המלחמה שקוראים אירוע בלתי צפוי בשבת באמת צריך לראות שהאירוע הישראלי כמה שמעמוד איזה כמה שמעמוד מכבי תל אביב שקצת עברו כמה שירות מאמסטרדם מתחלף לאור שיהודים יהיה אפשרות לחזור לאמסטרדם, אפשרות לחזור לאירופה, לא לחשוש, לא לפחד מאנטישמיות חמורה כמו שראינו במהלך הלילה. המצווה שמשתנה לחלוטין. כן, כרגע אנחנו לא רואים כאן מכבי תל אביב, אלא אוהדים בודדים שהגיעו לכאן כדי לחזק את הקבוצה, ממתינים לשחקנים, אבל מדובר בכמות בודדת עצמאית, גם בן שם השחקנים דבר עם מי שצריך. איך הייתה היציאה בבוקר? גם היה כזה חשש. לא היה חשש של הספיקו להיכנס לרכב שזרקו עליהם דברים, אז בעיקר הרעשים והתחושים. אבל היה להם מוזר, זה הספיקו משהו מהמלון שלהם. שמור על עצמך, אלוף אמיתי. בריאות. דין, אתה רוצה פרטים?
לקחתי. תודה, אחי. אתה היית ביד? אתה מדבר אנגלית? לא צוואל בשביל להסביר את עצמי כמו שצריך. אבל אתה ראית? כן, הייתי שם. אתה רוצה שננסה סין? אנגלית, כן. אתה רואה אותה? רגע. מה השם? ערן וסין. תקשיב, באים לשבת על הרצפה, חזרנו אחורה, יש כאילו עלינו לארץ אז אני אגיד לך את האמת, אני רק עכשיו נחתתי, אני עדיין כאילו קולט אפילו בעצמי מה היה שם. וואלה, היה מטורף, וואלה, היה מטורף, היה מטורף, היה מטורף. פרוגרום ביהודים זה נטו בגלל שאתה יהודי, באמת נטו כאילו לא משנה, גם אתה יכול לבוא ולהגיד אני שוחר שלום, אני אוהב אדם, אני תומך בבעלי חיים. שרון, אני הייתי מגדיר את עצמי באופן אישי כתייר כדורגל, אני חולה על הפועל באר שבע ולהביא אותה בכל מקום, וגם את הקבוצות שאני אוהב בחו"ל, אני דואג להביא גם אותה. אם אני חושב על עצמי בתור אוהד באר שבע שלי, בית המשוצע באירופה, הייתי נתקל באירועים כאלה, ולא זה מגיעה עצמה, זה היה פשוט אירוע טראומטי שהיה עובר להם ולא הייתי חוזר לשם. כן, גם נראה שהרשויות באמסטרדם, למרות שהם ידעו שיש התכנות של פרובוקציות כאלה, למרות לפני המסעדה, רק כדי שיעשו אותו בשקט. אנשים כן, זה לא בא בהפתעה. בסוף מי שתפר, אנשים איך התחושות לחזור לארץ? טובות מאוד. מה עבר עליכם בלילה? בלילה היו רעשים. גלשו למקום פשוט נורא ואיום. חבר, בוא, אל תהיה חצוף, הוא מדבר עם כולם. קראתי אותו כמו שעה. מספיק, אתה מתחיל להקשיב. היו רעשים מלמטה, לא רציתי להעיר אותו, ירדתי למטה במעלית, ראיתי את הרעולי פנים בחוץ. אמרתי טוב, אני יוצא מגיל מהר. מה שעושים בוא. כמה שהוא באוזן, לא שלי. רגע, אנחנו רוצים אתכם שנייה, לחצות 12, שנייה, ואנחנו מעכבים אתכם. את מזהה אותם, אלה שחקנים? כן. בוא. מה שקרה, אפשר משפט אחד? סיימנו? רגע, עכשיו צריך מכבי, לא? יאללה, בוא. זה צמוד אליי. זה מחובר? לא, אני עוד לא מחובר. ממש בדקות האחרונות, שחקנים מכבי תל אביב מתחילים לצאת. זה לא, זה דובאי. זה לא מכבי? לא, היה מכבי שם. מי זה? רובי, התותח! מה זה קצת נעורים לפני שעבר? אבל כן, בדקות הקרובות התחילו לצאת לכאן עוד שחקנים. אנחנו רואים כאן, הצלם יכול להביא את המצלמה, כאן שחקני מכבי תל אביב, ובדקות הקרובות ננסה לתפוס. איזה ליאת, אני לא מכיר. לא, אתה שחקן של מכבי? היה לכם מושג? מסר לאוהדים. אפשר לשאול אותך שאלה, אדוני? טוב לראות אתכם כאן בארץ. שחקן?
יוצאת מפה תכף שחקן שאני מכירה. אתה רוצה לחבר את המיקרופון? שיהיה לנו את זה שאני רק אולי הוא יזרוק לנו מילה? שיחק עם הבן שלי. תצמדי לה שאני לא יכול. כן, כן. תנסי את כולם. הוא לא שחקן? קניקובסקי, נעים. אתה היית עכשיו עם אח שלך? כן, כן. אתה יכול להתראיין? אני מאחר לשבת, יש לי שבת. אני יודעת, אבל קני, רק... קני, אתה חייב לי אבל. הוא גם שיחק עם הבן שלי. כן, רק שידברו. של קניקובסקי. לכי אליו. זה שחקן? מי זה? זה שיוצא עכשיו בשמאל. יורי? עם המדים. כאן הולנדי? לכי אליו, הוא הולנדי, לכי אליו. שיבוא אלייך. כן. אתה יכול להגיד כמה מילים? אפילו לא מילה קטנה על מה? כן, קיבלו הוראה לא לדבר. תבוא איתה. מה יש לך להגיד לאוהדים שחטפו היום מכה קשה? הם לא מדברים. הם לא ידברו. לא רע לא לדבר. בוא נראה אם דור יזרוק איזה מילה, כי הוא ילד כזה... מי זה? עופר הדובר. עופר הדובר. כאן נדבר. תנו לו רגע לצאת. בוא, שאני לא יישאר. בן מנספורד. בוא. אני לא מושך כלום. עופר, מי ידבר? תנו לו רגע לעבור. סליחה רגע. לכבות את האורות. זוזו בבקשה אחורה. אנחנו ממש בקרוב נשמע את בן מנספורד. Can you please tell us? יואב, שנייה בבקשה. Guys, I will stand here for as long as you want me to, I promise, okay? We've had a very difficult night, as everyone knows. So, please, I will answer every question you've got to the best of my ability, okay? What's your reaction after what happened to all of your fans? Look, obviously we're absolutely devastated. We get on that plane on Wednesday to play a game of football, and the reason you're all at the airport is not because of a game of football. Thank God we believe that all of our fans are accounted for. We think there's a strong chance now all of them have been released from the hospital, and whilst that's great news compared to where we were at 2-3 in the morning, I will feel, and everybody at Maccabi Tel Aviv, and I'm sure everybody joins us, when everybody that travelled to Amsterdam to watch that game is back home in Israel. Did you think so many Israelis would be attacked because they're Israelis, because they're Jewish, in a Western European city like Amsterdam? Of course not. Look, we've all, football's been my professional career, and at times, unfortunately, risk element from both teams find each other. But this was not connected to football, and that's why you're all here to report, because lots of people went to watch a football game to support Maccabi Tel Aviv, to support Israel, to support the Star of David. And for them to be running into rivers, to be kicked while defenceless on the floor, to be trying to suggest and beg people to believe that they're not Jewish, that's very, very sad times for us all, given the last year that we've had to experience. Do you understand the situation in Amsterdam? I think we understand it as best that we can follow all of the footage. Of course, there was one or two bits around our hotel, but nothing like what our fans had to experience, especially around the train centre, which seemed to be the sort of beginning, the epicentre of it. But I think it will take us days, weeks, even longer to digest truly all the different incidents.
and all the lessons that can be learned. For Maccabi Tel Aviv, this is a traumatic experience. What was his reaction to all what happened? So, Mitch, I don't know if you're aware yet, but Mitch and Jack with Avi, and they stayed. They went around some fans. They went around a number of hotels with large contingents. So I'm just so fortunate. I've got such an incredible owner. We all know Mitch's backdrop. We all know how supportive he is of this country. So it must be another very sad day for him. But we couldn't have a better owner to lead from the front at these times. Thank you very much. Yeah, look, we believe, and I say, look, obviously I've been out of communication for a small number of hours there. We believe that the vast majority of the fans that had to attend hospital have now been released, but as you can imagine, guys, I've only had a small number of minutes to take that briefing, but we do believe now that most of the fans that had to have hospital treatment are now out of hospital. And I'll just be so much happier, and I'm sure everybody will be happier when they all get out. Are there still fans in the hospitals in Amsterdam? We believe not, but please, guys, don't. That's the best briefing I could have before I come to you now. But we believe that most of the fans that had to go into hospital are now out. Thank you very much. Yeah, look, we believe that there are some serious injuries, and I also know, even just like we have a set of sponsors that travel with us, and some of our staff are with them, and Israel is an incredibly resilient country, as we've seen, and last night you see some of our staff and some of our sponsors providing first aid, dealing with young people that are in a lot of shock, that needed bandaging and helps with cuts and bruises and shock, and everyone's had a completely different range of experiences and physical injuries, but please God, everybody's accounted for. This morning it was tragic that you all saw all the updates, all the groups. We thought we had people missing, but now we believe everybody is back in touch, and God willing, everyone will be back in Israel very, very soon. What was the climate inside the field during the match? What was the climate? So, look, I think you're all aware that the incidents last night were not Maccabi fans and Ajax fans. We were incredibly well received by Ajax as a football club. There was a superb atmosphere in the stadium, even towards the end, both sets of fans singing the similar songs. You'll have footage of all of that. So actually in the stadium there was a good atmosphere. But clearly once our fans started leaving the stadium, turning up in train stations, turning up back in central Amsterdam, that's when they were obviously targeted. Ben, do you think what happened yesterday will affect the next 4 matches that you have with the crowd or without, maybe? I think it's too early to say, but clearly we all have to have a debrief, both internally, externally. I would say that, a huge credit to the sports ministry and the foreign ministry, Shino and Moran from the IFA. 2-3 in the morning, everyone was mobilising, I'm sure you all saw. So, and I also feel a real sense of solidarity, not just with our fellow clubs in Israel. You've all seen the messages from all of them, from Betar to Haifa, the list go on. But also, as I land, I see a real sense of solidarity across clubs across Europe. I think everybody knows what happened last night, and clearly some lessons need to be learned. How's the staff and the players can prepare themselves to the match you have there on Sunday? Look, that's very difficult, but I think we also, after the tragic events in October last year, that we felt we had a mandate to play. We had support of the country, all of us, to keep playing football. And I'm sure the fans that experienced what they went through, and the early messages we've had is, they want us to start winning on Sunday against Sagnin, and then we get a breather. But then, of course, our next game's in Europe, and we're Maccabi Tel Aviv, and as a country, we're a fairly robust, resilient types. So I'm really hopeful that we'll bounce back from this, and we've got a great staff, and we've got a really good playing group led by Dor in Iran, and I believe, hopefully I'll see him again, everyone at training tomorrow night, and we must kick on from here for the good of the club and everyone in Israel. When it comes to you as a team, did you feel safe? Yeah, I think we did. I think we saw on the Wednesday night 1 or 2 incidents, which were brought up in the operational meeting and were brought up in further debriefs. My understanding is the police acknowledged that maybe there needed to be a greater police presence on Thursday. But as I say, for me now to talk about the Dutch policing and everything that happened is too early. But clearly we want to understand everything that happened and why that situation wasn't managed. I hear there's different quotes coming out of Holland, from the King to politicians to mayors.
I've got to be careful until I understand everything that happened right now. Last question, please. Did you get a chance to meet some of the fans? Yeah, obviously we had a good number on the plane home. Some of them were really affected. Young fans, you know. There's people there with their parents, young fans that were watching Maccabi abroad for the first ever time in their lives. Tomo, who joined us from Bezik, and Pelephone, this was his son's first trip abroad to watch Maccabi, and I think it's really tragic that he comes home on a plane filled with emotion and stress, and he thinks it's tragic that in any way he thinks that's how going and supporting our wonderful club abroad results. תודה רבה. Name your title, please. What's his name? Name and title. בן מנספורד, מנכ"ל מכבי תל אביב. Okay, you happy with that? Yeah. Okay, thanks a lot. בן מנספורד, מכבי תל אביב, CEO. No, I think look, I think football fans across Europe and across the world have been shocked by what we experienced last night. We feel a great sense of solidarity with football clubs, and I think to all of them that have reached out to us as a club and to all of them that have supported us in the last few hours, thank you very much. תודה רבה. Thanks everyone. Ben, can you briefly summarize what happened last night? Look, I think it's really difficult. אני יודעת שזה מנכ"ל מכבי תל אביב, יודעת את הפרטים שלו. דנה? מה בצור?